הגעתם לתוכנית מספר 1 בארץ, ואם לא בארץ אז בחו"ל. המתחרה הראשון היא משהו כיפה אדומה. שלום, אני כיפה אדומה, ואתם סתם לוזרים, כי אני כיפה אדומה הלוחמת. כן, כיפה אדומה הלוחמת. כן, אני היא פלולה. פלולה מתחרה מספר 2, ואתם תמותו מכאב, אני אומרת לכם. יש לי נשק סודי. פלולה, זכרו את זה, זכרו. מתחרה מספר 3 פיטר פן. בואו נעוף, בואו נעוף לארץ הכאבים שלכם! בואו נעוף עם הוואפיות כמו ילדות קטנות לארץ הכאבים, מתחרה מספר 4 הוא מוכר, הוא מכוער, הוא תמי. תחזור לי שוב! מה אתה אמרת? אני אפוצץ אותך לגת! טוב, אז ביי. קרב מספר 1 פלולה מול כיפה אדומה. מספר 2 פיטר פן מול תמי. הקרב האחרון, הקרב המכריע, הקרב של המנצחים, הקרב של פלולה מול תמי. תמי.